לאדוני אל ישראל ביד מלאכים. אהבתי אתכם, אמר אדוני, ואמרתם, במה אהבתנו? הלוח עשיו ליעקב, נאום אדוני, ואוהב את יעקב. ואת עשיו שנאתי, ואשים את הרב שממה, ואת נחלתו לתנות מדבר. כי תאמר אדום, רוששנו ונשוב ונבנה חורבות, כה אמר אדוני צבאות, המה יבנו ואני אהרוס, וקראו להם גבור רשעם, והעם אשר זעם אדוני, אדוני, ועיניכם תראינה, ואתם תאמרו, יגדל אדוני מעל לגאול ישראל. בן יכבד אב ועבד אדוניו, ואם אב אני היכבודי, ואם אדוני מאני היה אמר אדוני צבאות לכם הכהנים, בוזה שמי, ואמרתם במה בזינו את שמך, מגישים על מזבחי לחם מגואל, ואמרתם במה גאלנוכם, באמורכם שולחן אדוני נבזהו. וכי תגישון עיוור לסבוח אין רע, וכי תגישו פיסח וחולה אין רע, הקריבי הירסך או היסף עניך, אמר אדוני סבאות, ועתה חלו נפני אל מחוננו מידכם היית הזאת, הישא מכם פנים, אמר אדוני צבאות, מי רם בכם ויסגור דרתיים, ולא תאירו מזבחי חינם, אינני חפץ בכם, אמר אדוני צבאות, ומנחם לא ארשה מידכם, כי ממזרח שמש ועד מבוא גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוכתר ומוגש לשמי ומנחה טהורה, כי גדול שמי בגויים, אמר אדוני צבאות.
בנות ואתם מחללים אותו במורכם שולחן אדוני מרועל הוא וניבו נבזה אוכנו ואמרתם הנה והפחתם אותו אמר אדוני סבאות והמתם גזול ואת הפיסח ואת החולה והמתם את המנחה הארסה אותך מידכם אמר אדוני וארור נוכל ויש בעדרו זכר ונודר וזובח מושחת אל אדוני כי מי מלך גדול אני אמר אדוני סבאות ושמי נורא בגויים ועתה עליכם המצווה הזאת הכהנים אם לא תשמעו ואם לא תשימו על אליהם לתת כבוד לשמי אמר אדוני סבאות ושלחתי בכם את המערה וארותי את ברכותיכם וגם ארותיהם כי עיניכם שמים על הלב הנני רוער לכם את הזרע וזרי תפרש על פניכם פרש חגיכם ונשא אתכם אליו וידעתם כי שלחתי עליכם את המצווה הזאת להיות בריתי את לוי אמר אדוני סבאות בריתי הייתה איתו החיים והשלום ואתן מלוא מורה ויראני ומפני שמי ניחת הוא תורת אמת הייתה בפיהו ועבלה לא נמצא בשפתיו בשלום ובמישור הלך איתי ורבים השיב מעוון כי שפתך אוהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו כי מלאך אדוני סבאות הוא גוארנו אדוני סבאות שמו קדוש ישראל